דוד בן גוריון לא עמד בלחץ, והוא היה ראש ממשלה כביר. ככל שאני לומד אותו יותר, אני מעריך אותו יותר. אבל כשאייזנהאואר, נשיא ארצות הברית, אמר לו, צא מסיני, הוא יצא תוך ימים. הוא לא יכול היה, משום שלא היה לו את מה שיכולתי להביא. יכולתי להביא את היכולת שלי, בת עשרות שנים, להשפיע על דעת הקהל בארצות הברית. ואם אתה משפיע על דעת הקהל בארצות הברית, אתה משפיע על הקונגרס ואתה משפיע גם על הנשיא. בין אם הוא אוהד או לא אוהד. מי עשה את זה? מי עמד שם? מי עמד שמטיפים לנו היום נגד מדינה הפלסטינית? מי עמד? בני גנץ שהפך לימני ראש אפש? יאיר לפיד? נפתלי בנט? מי עמד שם? מי הגן על ארץ ישראל כפי שאף אחד לא הגן? מול לחצים שלו עמדו. אני עמדתי שם. בשליחותכם, בשליחות השליחות המשותפת שלנו, הגיע הזמן לומר את האמת. אין אחד שבלם את הנסיגות יותר ממני. וכשהנשיא קלינטון, סליחה, הנשיא אובמה, שיש לי הרבה הערכה אליו, אמר לי, בפגישתנו הראשונה, Not one brick. שמעתם? Not one brick. צבי, אתה מבין? אני צריך לתרגם? אפילו לא לבנה אחת מעבר לקווי 67, לקו הירוק. אמרתי לו, אפילו לא לבנה אחת? גם לא בגילו? הוא אומר, Not in Gilo too. אז ברוך השם, בנינו ובנינו ובנינו, ולא נסוגותי. אז אומר ניסנקורן אתמול, כי בנט ושקד יעברו, לא רפי פרץ. כך אומרים. כך הם אומרים. והנה האמת. ועכשיו, אם לא, שיפסיקו להטיף לנו. אתם רוצים ממשלת ימין? בואו תצביעו לליכוד גדול. זה מה שמבטיח. ליכוד אחד גדול מבטיח. זה רפי. זו האמת. מספיק עם הצביעות הזאת. לכן אני אומר לכם, גדול ידידיה של ישראל בבית הלבן, הכיר בירושלים כבירת מדינתנו, והעביר עליה את השגרירות בירושלים. אנחנו בונים בירושלים, כפי שכל מדינה בעיר הבירה שלה, בונה בעיר הבירה שלה. אתמול הכרזתי, שבוע שעבר, הכרזתי על הרחבתה של שכונת הרחומה. הרחומה הייתה ריקה עוד פעם. מי בונה? כל הדברים, תראו, כשהשמאל מפנה אלינו פגיונות, אני מקבל את זה. אבל כשהימין מפנה אלינו פגיונות, לא מוכן לקבל את זה. מי בנה את הר חומה? הר חומה הייתה ריקה. הר, ריק, קרח. והיום זה עיר של, עיר, כמו עיר קטנה בישראל, 40 אלף איש, ואתמול הוספנו עוד 10,000 איש, ולידה אנחנו גם בונים בגבעת המטוס 4,000 יחידות דיור, 1,000 יחידות דיור, ללא יהודים, 3,000 ליהודים, ואני מודיע לכם, אומרים, טוב, זה הבטחה, השבוע יוצאים 1,000 יחידות דיור, 1,000 יחידות דיור לשיווק מיידי. הר חומה, גבעת המטוס, ולא רק שם. היום אנחנו מציינים את השלמת נופי קרמים, שכונה חדשה של 210 יחידות דיור בקריית ארבע, בקרוב נחנוך עוד שכונה, בתי יונתן, על שם אחי יוני זיכרונו לברכה, שנפל במבצע החילוץ של חטופי אנטבה, והשכונות הללו הן תוספת כוח כמותית ואיכותית לקריית ארבע חברון. המשפחות שיגורו בהן יקרבו את מספר תושבי המועצה ל-10,000, רבבה בקריה. אנחנו לא עוצרים. בקרוב מאוד תשמעו עד עוד אלפי יחידות במחוזות המולדת שלנו. בימים האלה. וכדי ש... כיוון שאני סומך על כך שאנחנו נבחר ונרכיב את הממשלה בראשותי, אנחנו נחיל את הריבונות הישראלית על קריית ארבע והיישוב היהודי בחברון, כולל מערת המכפלה והצירים המובילים אליה. רק אנחנו, המחנה הלאומי בהובלת הליכוד, נוכל לעשות זאת. אני יודע שיש כאלה ש... מצטערים, אני יכול להבין את זה, שבן גביר לא נכלל באחת הרשימות, וזה מצער. אבל אני אומר להם, תגידו, אתם רוצים להשליך
את ההזדמנות הזאת, אנחנו בטווח של מנדט שניים כרגע מ-61. 61! אם כל מי שתומך בנו יבוא להצביע, קבל הרבה יותר מ-61. פשוט לצאת מהבית. אבל יש כאלה שהולכים להשליך לפח את הקול שלהם? להשליך לפח את הקול שלהם? 80,000 קולות הולכים לפח כשאנחנו יכולים לנצח בהזדמנות כזאת היסטורית להכיל את הריבונות שלנו על קריית ארבע, על מערת המכפלה, על שילו, על בית אל. אל תעשו את זה. עם כל התסכול, יש כאן הזדמנות, ואני קורא לכולם, אל תבזבזו את הקולות הללו, זה שגאון. כי אם חלילה השמאל יעלה לשלטון, זה ודאי שאנחנו נחמיץ את ההזדמנות הכבירה הזאת. ואני בטוח שאם נתייצב כפי שאני אומר, אנחנו לא סתם נבצר את ביטחוננו, נקבע את גבולנו המזרחי, אנחנו קובעים את עתידה של מדינת ישראל ואת עתידה של ארץ ישראל לדורי דורות.